שלום, אנחנו נמצאים אצל ג'רייסי בחיפה. חבר'ה, זה לא פיצה פיצה. זה פיצה ערבייה, אבל מקמח איטלקי אורגינל. חומר גלם חבל על הזמן. שלום, ג'רייסי. שלום. מה זה? זה מאכל שנקרא בדעה הרחבה מטעם זר. אבל אני אומר, זה לא אני אומר, זה מאכל שנקרא מניעיש. يعني ما هالصوت של הפיצה הסوت של הפיצה זה הבצק המיוחד שלמדנו אותו במשפחה שלנו והקמחים הפיים והזאטה שאנחנו עושים בעצמנו זה לא זאטה שאנחנו עושים משהו